באחלה, זה דבר ש... הוא כל כך מתאים לדור הזה, אתם יודעים, היום זה דור ה... דור האנרגיה. היום כולם רוצים הכל כאן ועכשיו ובאותו רגע, מה שנקרא, יש מהיר הכנה. הכל לעשות בשנייה, לשים את האוכל וישר שיהיה מוכן. אין את הסבלנות של הדורות הקודמים, לעמוד חצי יום במדבר, שים פטיליה, חכות לאורז שיצא. היום הוא יכול לשבור את הסיר בדרך עד שהוא זה, הוא ישבור אותו מעצבים. אנשים אין להם סבלנות. רוצים הכל כאן ועכשיו. רוצים ג'אנק פוד. תן לי בשנייה שיהיה מוכן ויאללה. הכל רוצים מהר. הכל מהר. תראו בכבישים, אנשים אין להם טיפת סבלנות. תראו בתורים, אנשים רבים. זה משהו לא נתפס. תדעו לכם, זה דור מטורף. אנשים פשוט חסרי סבלנות ברמות שלא היה דברים כאלה. אתה זוכר פעם איך היו עומדים במכולת? אני אספר להם, סיפרתי להם כבר פעם. כשאנחנו היינו ילדים במכולת, אין דבר כזה סופר, אין דברים כאלה. יש מכולת, חמודי. אתה יורד למכולת בבוקר, יש תור. התור זה מתוך המכולת היא צרה, יש דלפק, אתה עומד רק ברווח הזה מהדלפק עד לקיר ששם יש מוצרים, וככה עומדים בתור אחד אחרי השני, ולפעמים זה עומדים עד לדלת ומחוץ לדלת. אתה זוכר את זה הרב שלום? מחוץ לדלת. ואתה עומד ואומר למוכר, תביא לי גבינה, הוא פותח את המקרר, טאק, מוציא גבינה. קוטג', טאק, מוציא קוטג'. תביא לי גבינה צהובה, הוא מוציא גבינה צהובה, בלוק כזה, והוא חותך לך כמה אתה רוצה. חותך, שם לך על המשקל, וכולם עומדים בסבלנות כמו חיילים, מדברים, בוקר טוב, מה נשמע? זה היה זמן שכולם מדברים עם כולם. בוקר טוב, כולם מדברים, לכולם יש זמן. הזוי! תביא לי חצי לחם, הוא מוציא סכין, חותך חצי לחם, הביא לו. אם זה היה היום, היה דקירות במכולת. אני אומר לכם, דקירות היה במכולת. אתם לא מבינים מה הולך, זה לא יאומן. בפלות, אין שום דבר באריזה. קחו בחשבון, אין אריזות, אין אריזות. אין חבילה בפלות, אין דבר כזה. הוא מוציא פח של פרומין, כזה פח, פותח את הפקק, מוציא בפלות, שם בשקית, כמה אתה עושה? 200 גרם, 150 גרם, שם? טועם בפלה. חותך גבינה צהובה, טועם גבינה צהובה. חותך נקניק, טועם נקניק. אכל בשר עם חלב, אני לא יודע. אין, כל מה שהוא מוציא, הוא טועם. בעל מכולת בדרך כלל, הבטן שלו הייתה עוברת הדלפק, הוא היה שם את הבטן על השולחן. כן, זה היה בעל המכולת. בקיצור רבותיי, והיה סבלנות לכולם, והיית עומד במכולת לפעמים תור, חצי שעה, 40 דקות, וזה היה נורמטיבי לחלוטין, כל אחד ידע, זה בסדר, אתה רוצה לבוא, תבוא יותר מוקדם. לאנשים היה סבלנות, היום, טוט, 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 שימו לב, זה לא יומן כי יסופר, הכל מטורף, הכל חשמלי, עגלות, סיפורים, עניינים, שקיות, מי קיבל שקיות? אתם השתגעתם? היית בא מהבית עם סל? סל פלסטיק, הוא זוכר אותו, היה סל מפלסטיק, או שזה היה מפלסטיק עם חורים, או שזה היה שתי חישוקים עם רשת כזאת, זה היה סלים, היית בא עם סל מהבית. מה זאת אומרת סקית? שתי סתירות קבל, איזה סקית? אין סקיות, אין כלום, הכל חרבו דרבו, זה מה יש, כך, לך. אתה זוכר את התבניות של הביצים מהפלסטיק שנפתחות, עושים לך 18 ביצים, סוגרים, הולכים הביתה? הולכים הביתה, זה מה שהיה, רבותיי, ככה היו החיים, ואלה היו חיים יפים, אני רוצה להגיד לכם, בדיוק פי מיליארד מהיום. היה עניין, היה תוכן, היה חברה, היה עם מי לדבר, היה סבלנות, היה בוקר טוב, היה מה שלומך, היה הארת פנים. לא היה הרבה מכוניות, לא היה הרבה כסף, אבל היה הרבה עושר. היה סבלנות. אנשים רוצים את הכל כאן ועכשיו, וברגע לגמור את הכל. ודעו לכם רבותיי, שכשקונים דברים או שעושים דברים לאט, הם יוצאים הכי טוב. שעושים דברים בחופזה, במהירות, בלי מחשבה, מאבדים את הכל. פחז כמיים אל תותר. ככה אומר יעקב אבינו לראובן. חושבים שהמהירות זה דבר טוב? חושבים שהמהירות זה דבר טוב? זריזות זה דבר טוב. פזיזות זה דבר לא טוב. מה ההבדל בין מהירות לפזיזות, בין זריזות לפזיזות? זה שמיים וארץ. זריזות, זה לעשות מה שאתה צריך לעשות בזריזות, לא בעצלתיים עם מחה מקרה. אבל פזיזות זה כבר בלי מחשבה, פזיז. עושה דברים, תמתן, תעשה את הדברים במחשבה, כשאתה עושה במחשבה אז אתה מצליח. כשאתה עושה את הדברים בפזיזות, וזה מה שקורה לאנשים הרבה הרבה היום רבותיי, עם הבעיה הפיננסית.
אני אוהב את השם הזה, פיננסי. מאוד יפה. בעיה פיננסית. עובדים, עובדים, ואין להם כסף. למה אין לך כסף? כי אתה לא יודע להשתמש במתנה שהשם נתן לך. הוא מרוויח 8,000, הוא אומר לך, זה לא מספיק. אני אלך יעשה. מדברים איתי, אתם גם מדברים איתי בטלפון? הרב, מה דעתך? אני אלך ללמד עכשיו 3 שנים. אחד דיבר איתי יום הצהריים. 3 שנים. יקרא את עצמו, 3 שנים. וזה עולה 12,000 הלימודים, הוא אמר לי. ואמרתי לו, ומה זה ייתן? הוא אמר לי, אחרי 3 שנים, במקום שאני מקבל היום 8, אני אקבל 10. אמרתי לו, תגיד לי, אתה רציני? אתה הולך ללמוד 3 שנים, של להביא 8 במקום 8-10? ומה, אתה חושב שאם ייתנו לך היום, בוא נגיד, אתה יודע מה? היום הבלבד שלך מלא לך ל-10, אתה באמת מאמין שאתה תסתדר? בלבל את המוח. שיגדל לך הכסף, יגדלו לך הוצאות. כי העיניים שלך כאלה ענקיות. ואתה, אנשים לא חיים לפי מה שיש להם, אלא לפי מה שיהיה להם. הוא חי על מפרעה. לא, אני אקח מהבעל הבית על חשבון חודש הבא. אתה בן אדם לא חכם. בן אדם צריך לדעת לחיות לפי מה שיש לו. אמרתי לו, אתם יודעים מה אמרתי לו? אתה יודע מה, איך אני? עם מה שיש לך היום, יש לך ילדה אחת, עם מה שיש לך היום, אם אני מקבל כמוך ואני חי כמוך, אני עוד חוסך כל חודש כסף. ואיך זה יכול להיות? אמרתי לו, אם הייתי מדבר שטויות, אז אני מבין שמדבר שטויות, אבל אני ככה חייתי. ככה אברכים חיים. אברך מרוויח כמעט כלום, והוא מצליח אפילו לחסוך, לא רק שהוא לא במינוס. מה, אתם לא במינוס? פעם מישהו אמר לי, מה אתה לא במינוס? אמרתי לו, בחיים לא הייתי במינוס. אמר לי, זה יכול להיות. אמרתי לו, להיות במינוס, זה אסור, לפי ההלכה. מה, אתה רציני? בטח, זה בעיה של ריבית. אז איך חיים? אמרתי לו, עם האף. נושמים פשוט, לא צריך להכניס את האף לתוך הבנק, תשים את האף באוויר, לא בבנק, לא שם אותו בבנק, לא הבנתי את האסיר, מה, חיים תלויים בוויזה שלך? מגהצים, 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 מישהו סיפר לי, שאחד שאל את אשתו, למה את כולה מגהצת את הוויזה? היא ישרה, בשביל מה את מגהצת אותה? זה ישר, הכל בסדר. תפסיק לגהצת את הוויזה, היא ישרה, היא ישרה. אז צריך לגהצת אותה. כל היום מגהצים, אתה חי על מה שאין לך, לא על מה שיש לך. פעם חיינו לפי מה שיש, לא לפי מה שאין. אמא אמרה, יש כסף קונים, אין כסף לא קונים. אין דבר כזה לקנות ממה שאין. אבל היום, רבותיי, תרבות החיים נהייתה מטופשת. גם תרבות הקנייה של בני האדם. נכנסים לסופר, לא קונים את מה שצריך, קונים את מה ש... וואו, אני חייב את זה. מי אמר שאתה חייב? למד אותך סוד. טובי המוחות בעולם עובדים, איך להיכנס לך לתוך הכיס ולשאוב לך את כל הכסף. זה נקרא, אנשים שיושבים, איך קוראים להם? שכחתי את השם שלהם. שכחתי, יש לזה שם כזה של אנשים. העבודה שלהם זה איך לגרום לך לקנות גם את מה שאתה לא צריך. זה העבודה שלהם. שימו לב, הם הגדילו את העגלות בסופרים. אתם יודעים למה? לא, לא בגלל שיהיה לך מקום. בגלל שכמה שתשים זה יראה לך קצת ואתה תמלא יותר. כשהעגלה קטנה, אתה אומר, וואו, כמה קניתי. אם אתם זוכרים, פעם עשו עגלה כזאת, אתה יכול לשים שכם את חמתך, חמיך, אבא שלך, אמא שלך, ולמעלה את הילדים, לקחת אותם לטיול. ראיתם את העגלות האלה? כמה שאתה שם, זה נראה כלום. מגיע לקופה, אתה צריך לקחת משכנתה. זה מטורף. שימו לב, בקבוקים. מי יודע למה עשו את הבקבוק של הספרינג עם PR מאוד רחבה? אתם יודעים למה? שתשתה יותר, זה ישפך יותר מהר. זה טובי המוחות יושבים איך לקחת לך כסף מהכיס. ידעו לכם, הם עובדים בשיטות הכי טובות. עכשיו, הם גורמים לך לקנות ולקנות ולקנות את מה שאתה לא צריך, לא את מה שאתה צריך, מה שאתה לא צריך. דעו לכם, בארץ ישראל זה מוכח, עולמית. הקנייה הכי מטורפת בעולם זה פה בארץ. חוץ לארץ, בן אדם הולך למכולת, למכולת, לסופר, עם פתק. מרובע, אתה יודע מה זה אמריקאי? ראיתם מה הם צוחקים? תגיד לו ברז. חיתול. מה זה אמריקאי? בוק. מבול. יהודי, אתה צריך שכם של להצחיק אותו. מה אתה צוחק? מרובע. תן לו רשימה של קניות, הוא כמו רוח רובוט. חלב אחד. חלב אחד. גבינה אחת. גבינה אחת. הוא לא רואה כלום, הוא רואה פתק. גזירת הכתוב. מה כתוב? זה מה הוא עושה. יהודי? שטויות, תביא גם את זה. מה זה גבינה? מה פתאום? תביא את זה. הוא נכנס לקנות חמאה, חמאה אשתו שלחה אותו לקנות, הוא חזר עם עגלה. מה זה? לא, היה מבצע, מבצע, מבצע ומבצע,
למבצע, וזה מה שהוא קנה. אוהבים את הקלות, אוהבים את מה שבא, בלי מחשבה, ותדעו לכם, זה חורבן. זה חורבן. זה לא נכון. ולכם, למה אתכם עוד סוד? וזה טובי המוחות של, של המומחים האלה שרוצים לקחת לך את הכסף מהכיס, רשתות שיווק, אתם לא קוראים רשתות, כי הם תופסים ברשת שלהם הרבה הרבה דגים. הם בעצמם אומרים, אם בן אדם הולך לקניות כשהוא רעב, הוא קונה הרבה יותר ממה שהוא שבע. תשמע לי, לפני שאתה הולך לקניות, נאכל. למה? יא ביסלי. אתה עכשיו אתה רעב. יא במבה. יא זה. יא בומבה. בקופה. מה אתה קונה? תאכל לפני זה, תראה, תקנה חצי, תבדקו אותי. תאכלו לפני הקניות, תראה, אתם קונים חצי ממה שהייתם קונים. מה אני צריך את זה? לא צריך. לא בא לי ביסלי עכשיו. פתאום לא בא. אתה קונה בדיוק מה שאתה צריך. ותלמדו, רבותיי, אברכים, ברכת השם היא תאשר, יש להם ברכה בכסף, אבל הם גם חכמים באיך להשתמש בכסף נכון, וחישוב הוצאה זה חצי פרנסה. אבל אני גלשתי למשהו אחר, ואני חוזר למה שאמרתי. היום אוהבים הכל קל, הכל מהיר, הכל עכשיו, כאן ועכשיו, תן לי עכשיו ליהנות, תן לי את השנייה, חס ושלום בבחינה הזאת של עשיו. עלי תן עינה מן האדום האדום הזה. נזיד עדשים מוכר את כל העולם שלו. אתם לפעמים משתגעים, אתה אומר, בואי נמל, שטות כזאת הוא רצח? כן. הוא רוצה עכשיו. הוא לקח לי את החנייה, אז חפש חנייה במקום אחר, לא היה נדקור אותו. מטומדם, אבל אם תדקור אותה, אתה לא תוכל לחנות, אתה תהיה בכלא, אתה תשב בכלא. הוא חושב דקה אחרי זה, הוא לא חושב. אתה לא תחנה, והאוטו שלך לא יחנה, ואתה בבית שלך גם לא תחנה במיטה שלך יותר. אתה הולך לישון מהחורס והרגים, זרקו לך בוטנים, נשמה. אתה הולך להיות קוף. אתה מבין את זה? אבל הוא לא חושב, כי הוא טמבל. כי באותו שנייה אין לו מחשבה. מה קרה? נצר המוח. בן אדם, הלו, עצור שנייה, טוק טוק. עצור, עצור. לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? רוצה לספר לכם יותר מזה. פעם, בא אליי מישהו. אני רוצה לספר לכם עד איפה המוח של אדם רץ. אני אספר לכם שתי סיפורים. אני רוצה שתבינו כאילו על מה אני הולך לדבר, על איזה שטויות כאילו בן אדם יכול לעבוד בחיים שלו. אספר לכם סיפור קצת יותר רחוק ואחד אחד יותר קרוב. הייתי ביהוד. יש אחד בשם ציון נגר, שם גר ביהוד. אומר לי, הרב, יש מישהו פה ביהוד. הוא דרך אגב, הבן אדם שהוא דיבר עליו, הוא היה מיהוד, אבל היום מי שכולם מכירים אותו, הוא לא גר, הוא לא היה גר ביהוד, הוא גר פה בעמישה. אומר לי, הרב, הוא בן אדם מטורף, והוא אמר לי שהוא הולך לרצוח את אשתו. הרב, מה עושים? לרצוח את אשתו? למה? אז הוא אומר לי, היא בוגדת. אמרתי לו, מה, הוא נהיה נביא? אמר לי, לא. הוא אומר שיש לו ידיעות. אמרתי לו, תביא אותו. שבתי, אמרתי לו, מה? אז הוא מספר לי, שאשתו בזמן האחרון מדברת בטלפון בשקט, מתחבא ממנו, הוא שואל אותה מה, זה אומרת לו, אל תתערב, פפפפ, פיפיפי, והוא בכלל, זה, אין לו פתיל קצר, אין פתיל בכלל. הוא בן אדם באמת מטורף, משוגע לכל המוח. הוא בשבילו להוריד בן אדם, זה כמו שאתה מוריד חבל מהכביסה. זה ההגדרה. אמרתי לו, נו, ומה אתה רוצה לעשות? הוא אמר לי, הבנת כבר מה אני רוצה לעשות. אמרתי לו, תשמע. אני חושב שכל הסיפור הוא אחר, והוא יתגלה לך בהמשך. תמתין קצת. אין, לא מסוגל. אמרתי לו, תמתין קצת כמה ימים ותראה שהכל יסתדר. אני רוצה שאתה תלך לקנה לאשתך זר פרחים גדול ותביא לה מתנה. אמר לי, אני אשים לה זר על הקבר, על מה אתה מדבר בכלל? איזה זר? תראה, אתה רציני, אני רוצה להרוג אותה, אתה מדבר איתי על זר פרחים? אמרתי לו, אתה שמעת מה אני אמרתי לך? כן, הרב. אתה עושה את מה שאמרתי לך? כן, הרב. לך, תספר לי מה היה. תקשיבו טוב, רבותיי, תקשיבו טוב, אתם לא מאמינים למה שאני מספר לכם. הוא הלך. עברו כמה ימים, הוא בא אליי. הרב, אתה לא מאמין, צלת אותי. אמרתי לו, מה קרה? עכשיו תספר לי. מה הסתבר? הוא מגיע הביתה עם זר פרחים, אחרי כמה ימים שהוא המתין, ומה מחכה לו בבית? מסיבת יום הולדת הפתעה. כל המשפחה שמה, מוזיקה, ניגונים, סיפורים, זה, זה. מה מתברך? שאשתו דיברה בשקט, עם כולם, בשקט, כדי שהוא לא ידע שעושים לו מסיבת הפתעה, אז הוא רצה להרוג אותה. מה אתם אומרים? הוא יורג אותה לפני המסיבה. מה אתם אומרים? מפגרים אנשים? הבנתם לאן הוא הלך? אמרתי לו, רגע, אתה חושב יותר מדי מהר, חכה, חכה. בוא נמתין. הפזיזות, רבותיי, מפגר. תחשוב, מה אתה הורג?
אם תהרוג אותה, אז מה יהיה? כאילו מה? יושב בכלא, כאילו מה, מה עשית? אתה חשבת מטר קדימה? הוא לא חושב. הוא חושב רק איך הוא יהרוג אותה. מה הלאה? אף אחד לא חושב. סבל לך מאוד סיפור. אחד בא אליי, זה פסיכותופת לגמרי, לא רואה מחלה בעיניים. פסיכופת, אני אומר לכם, זה משוגע לגמרי, זה ברוך אומר ועוזר, הוא גוזר ומקיים, גוזר ומקיים, הכל. אז הוא אומר לי, הרב, אני החלטתי, הוא אומר לי שהוא החליט להרוג את אשתו ואת שתי הילדים שלו. וזה שאומר, הוא אומר, זה ככה, כאילו, כמו, כאילו אתה הולך לשים על כל איזה עכברים, להוריד שתי עכברים. אתה באמת מדבר ברצינות? הוא אומר לי, אצלי אין צחוק. תראו למה. מספר לי שאשתו ביזתה את ההורים שלו, לא לידם בבית, היא צעקה וקהילת את ההורים שלו, ואצלו אבא שלו זה הכבוד עד פה. היא פגעה באבא שלו, אין מצב שהוא לא מוריד אותה, והוא גם לא רוצה את הילדים ממנה. אמרתי לו, עצור. מה אתה אומר? אמר לי, זה הכי חכם. אמרתי לו, אתה שנוכל לך שטמטומטם? אמר לי, אין מצב. אמרתי לו, בוא נחשוב ביחד. אתה טוען שאתה, בכלל זה לא הכבוד שלך. אומר לי, מה פתאום, זה כבוד של אבא שלי. בוא נעצור. תגיד, אתה יודע מה? הרגת אותה לכבוד אבא ואמא. האם אבא מחר בבוקר ישמח? יא, הקלה מתה, הנכדים מתו, איזה כיף! פס, זה היה על קדושת שמי. אבא ישמח או לא? האם אבא שלך יוכל להציג את הפרצוף שלו ברחוב שידעו שהבן שלו רצח את כלתו ואת רכדיו? האם אבא ישמח שאתה תשב בכלא עכשיו 20, 30, 40, לא יודע כמה יכניסו אותך בפנים, ירכיבו אותך בפנים? וואו, אני לא מאמין, לא חשבתי על זה. איך לא חשבת על זה? מה, אתה מטומטם? אתה מבין, הוא חשב שהוא יהרוג אותה והוא ישתה קפה. וגם אתה מפגר, כי לא אוהב את החיים, אתה אוהב את החיים, אתה על הירח. וואי, שמתם לב, הוא לא חושב. מה הוא חושב? אני אהרוג, אתה מזה יגמר. האמת שזה באמת ככה? מה, זה שיקגו פה? איפה אתה חי? תגיד, אתה מפגר? מה, מה זאת אומרת? מה אני אמרתי פה? תוספות? מה אמרתי? אמרתי דברים פשוטים. אמרתי איזה ריטווה, איזה פלפול. אמרתי לו, אני לא עושה את זה. אתה צודק. תודה רבה לך באמת. רבי חנניה בן עקשיא אומר, השיעור נגמר, רבותיי. כאילו מה? פזיזות? בלי טעם. רבותיי, ותדעו לכם, אני נוכחתי לדעת שברחוב אין טיפת שכל. אני מדבר עם אנשים, טיפת שכל, טיפת היגיון, טיפת סבלנות, תמתין! תן לעבור, חווי כמעט רגע עד יעבור זעם. כשחז"ל אומרים שמישהו צועק עליך ומבזה אותך, סתום את הפה ותרוויח, זה רווח לא רק לעולם הבא, זה עולם הזה, כי אתה תדע לשלוט. תראה מה קורה לך שאתה פזיז, אתה תעשה מעשים שמחר אתה תצטער, אבל אתה בשר שלך, אתה תקרא גם לא יעזור לך. תראו לעצמכם שלא יהיה מאחוריו אדם כמוני שישב ויסביר לו את המציאות. איך זה היה היום? איך היה נראה, איך היו נראים החיים שלו? אשתו לא הייתה, ילדים לא היו, איך ההורים שלו היו נראים? הוא היה הרס את העולם. שנייה של מחשבה. שנייה של מחשבה. הכל הולך, רבותיי, תורה הולכת בשלב אחרי שלב. נדבך אחרי נדבך. לומדים גמרא, זה שורה ועוד שורה. זה עוד גרשי ועוד, תדעו לכם, גמרא זה סבלנות ברזל. הגמרא מלמדת האדם גם מידות. זה סבלנות ברזל. ואתה רואה כזה כמות, ואתה אומר, בואי נה, איך אני אגמור את כל זה? אבל סבלנות ברזל. ואתה רואה, אתה רוצה להתקדם, ופתאום איזה רעשי כזה קטן תוקע אותך. מה כתוב פה, ריבונו של עולם? ואתה קורא עוד פעם. לא הבנתי, אתה קורא עוד פעם. לא הבנתי, אתה קורא עוד פעם. לא הבנתי. קורא את הגמרא, חוזר לרעשי. לא הבנתי. יאללה, אין לי כוח! אין דבר, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. יש! הבנתי! נפתח לך! הבנת שיש דבר כזה שנקרא בתורה סבלנות. ברור העולם סוגר לך בכוונת הראש שתלמד סבלנות בן אדם, לא הכל מהר, לאט לאט. מעט מעט אגרשנו מפניך פן תרבה עליך חיית השדה, תלמד בן אדם. עם ישראל רבותיי בפרשת של, שנקרא השבת, פרשת כי תישא, איבדו את הכל. וממדבר מתנה. וממתנה נחליאל, ומנחליאל במות, ומבמות הגי. באו למדבר, קיבלו את התורה במתנה, ונחלה, נחל אותם האל. והעלה אותם במות לגבעים שאין דברים כאלה, ועשה אתכם לכלפי נשרים ואביא אתכם אליי. ומבמות הגי, נפלו מלמעלה עד למטה. למה? שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתי מצאו להם מעגל מסכה. מה זה שרו מהר?
סרו מהר, סרו, למה? בגלל שמהר מן הדרך. כך אומרים בספרי חסידות. היה מדי מהר הדרך. תוך 49 יום הם עברו ממצב של 49 שערי תומה ל-49 שערי קדושה, בום, פעם, פעם, בום, קיבלו פצצה. הדרך היא לאט לאט. מה שקונים מהר, מאבדים מהר. תדעו לכם, מה שבא בקלות, הולך בקלות. אח שלי, תזיע. וזה חוזר על הפרשת שבוע שלנו. ואתה תצווה את בני ישראל וקחו לסך שמן זית זך קטית. אתה יודע מה זה קטית? קטטו עצמכם על דברי תורה. אח שלי, תתאמץ, תזיע. זה יעלה לך בעמל. לא הבנת את הדף, תחזור עוד פעם, תפסיק להיות עצלן. כל רגע קם, הולך, יושב, זה, עושה קפה, חוזר, עושה תה. אתה יודע, עם הקפה לא הבנתי את זה, נראה לי עם התה אני אבין את זה. נראה לי עם קולה. זה הולך, הרשי הזה עם קולה, הולך חזק. לא, לא, נראה לי הרשי הזה עם שתי סיגריות, מלברו חזק. אני דופק את הראש, אני מבין את הרשי. אח שלי, עשן יצא לך מהאוזניים, רשי, לא תבין. רשי קונים על ידי שיושבים ופשוט לומדים אותו מבפנים, ועוד פעם עד ששומרים את הראש. ככה לא נהיה רבי שמעון בר יוחאי, עם, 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 עם עוד סיגריה ועם עוד קפה ועם עוד זה. יש לך את הפסקה, יש לך צל הפסקה, אבל כל רגע הולך... ככה לא לומדים תורה. עוד פעם מישהו בא לרב. או כבוד הרב, אני לומד תורה. אני לא מבין כלום. אומר לו, תגיד לי, אתה לומד תורה ואתה לא מבין כלום? איך זה יכול להיות? כתוב מפורש, יגעתי ומצאתי. אמן, לא יגעתי. ומצאתי, אל תאמן. אם אתה טוען שאתה מתייגע, למה אתה לא מבין? לא יודע, כבוד הרב, אני לומד 5 דקות, מתעייף, יוצא לנוח, ועוד פעם חוזר. אמר לו, רבה, הבנתי. הבנתי. אבל מה אתה הבנת? אני לא הבנתי. כן, אבל אני הבנתי, רגע. אתה רוצה קפה? עזוב, רוצה קפה? אוקיי. כמה סוכר? כמה קפה? הרב יושב, מדבר איתו, מדברים על הא ועל דא, עובר 5 דקות, 10 דקות, הוא מסכן, הבטן שלו מסתובבת, הוא רוצה קפה, והקפה לא מגיע. עוד 10 דקות, עוד 20 דקות, עבר שעה וחצי. הרב, מה עם הקפה? הוא אומר, מתבשל. מה אתה מכין? השפלו? זה קפה. קפה עושים 3 דקות, כולה כוס אחד, אני כוס אחד, אתה וזה הכוסות הקטנים האלה של בית הבלים, האלה, אתה יודע, כשאתה שם שלוק, נכנס לך כבר באף ונגמר השלוק. אז הרב מדבר איתו מהמטבח, והרב ליד הקפה שעה וחצי, אומר לו, הרב, מה עם הקפה? עבר שעתיים, אומר לו, עדיין לא מוכן, עוד מעט. אומר לו, הרב, אני יכול, אני מומחה בקפה, הרב, אני כמו בדואי. אני, הקפה שלי זה קפה של בדואים, אני לא, קפה לא עושים שעה וחצי, הרב, הרס את הקפה. אומר לו, הרב, אל תתקזיר מוכן עוד מעט. הרב, אני יכול לראות, בבקשה. הוא רואה, הרב שם את הקפה, 0.5 דקה על אש, מוריד 0.5 דקה. שם 0.5 דקה, מוריד 0.5 דקה. אמר לו, הרב, מה אתה עושה? אמר לו, תראה, אני סופר. אמרו לי שקפה זה 3 דקות על האש. אני סופר כבר הרבה כמה חצאי דקות, ולא יודע, זה לא מוכן, לא יודע למה. עשיתי כבר הרבה חצאי דקות, רואה שעתיים, 0.5 דקה, אם לספור את החצאי דקות, זה כבר הקפה הזה התבשל הרבה דקות. למה הוא לא מוכן? אמר לו, מחילה, כבוד הרב. כבודו בגמרא חזק, לא בקפה. אתם מכירים את אלה? אני מומחה בקפה, אתה תישאר עם הגמרא, כבוד הרב. תן לי. כך, לוקח את הקפה, שם למעלה. קיימק, קיימק, כבוד הרב. יש קצף למעלה, קוראים לזה קיימק, זה המומחה. שם לו ככה קצת קצף לך, קצת תהיה לי. סעודאורייתא, לא יהיה קצף בבני ישראל, כתוב, אבל לא משנה. שם לו קצף. ההוא. מכירים את אלה. שותים את הקפה עם רעש, ככה, יש בזה עניינים, גם לפי הקבלה, על זאת רעש נכון. אומר לו, הרב, תגיד לי, איזה אומן, איך עשית את הקפה ככה, אני שעות? הוא לא מחילה, כבוד הרב, קפה עושים, חצי דקה, צריך רצף, ואז יוצא קפה. אומר לו, הרב, עכשיו הבנת למה אתה לא יודע ללמוד? תורה לא עושים 5 דקות בחוץ, 5 דקות בפנים, צריך רצוף. שזה הקפה שלך אף פעם לא מתבשל. קפה ראשי תיבות, כך פירש הקונטרס, חמוד שלי. תלמד תורה כמו בן אדם. ככה לא לומדים. קם, הולך, נכנס, יצא, פיזור הדעת, רצף, עמל. מה מסכת עירובין אומרת על הפסוק? אב זו עמדה לי. אומרת, אמרה, מה זה אב זו עמדה לי? תורה שלמדתי באף. אף, מה זה אף? בכוח, בקושי, זו עמדה לי. זו התורה שנשארה אצלי. מה שהאדם מתאמץ בשבילו,
שאדם עושה נפש בשבילו, קטית, קטטו עצמכם על דברי תורה, אז יוצא שמן זית זך. מה רש"י אומר? קטית למאור ולא קטית למנחות. מי שרוצה לנוח, לא צריך קטית. אבל אתה תצא תמבחה, זה מה שתצא. אתה רוצה לצאת לומד, לצאת ידען, לצאת עם משהו ביד, השקעת, לא משנה מה זה. לקחת משהו על עצמך, תעשה אותו, אבל בצורה הכי יסודית ועד הסוף. כמה שזה לא יעלה. החלטת לעשות? תעשה אותו כמו שצריך. לא עושה, אל תעשה. לעשות חצי כן, חצי לא. חצי דתי, חצי חילוני. דתי לדעתי. הרב נוח, הרב עמוד נוח, עמוד דום, עמוד... לא, לא. עד הסוף. יש שולחן ערוך? מה ההלכה אומרת? אני עושה עד הפחת האחרון. אני שם. אני לא זז. לזה קוראים אדם ערכי. לזה קוראים אדם ערכי. אדם, רבותיי, רבותיי, אדם שלא מבין את זה, זה חבל על החיים שלו, הוא מאבד אותם. מאבד אותם. הוא פשוט מאבד את החיים שלו. עליו נאמר שלא ניגע על הריק, הוא יגיע על הריק ויולד לבהנה. בן אדם, יש לך מטרה מול העיניים? סייטה. אבל תסייטה בשיא הרצינות, אל תעשה בדיחה. אל תעשה בדיחה מהחיים שלך. לא משנה מה לקחת על עצמך, לא משנה איזה דבר, אם זה חסד ואם זה תפילה. ואם זה לימוד תורה, לא משנה מה, תעשה את זה כמו שצריך עד הסוף. לא משנה, אם זה עבודה גם. עבודה, גם אם זה פרנסה, לא משנה. תהיה רציני בדברים שאתה עושה אותם עד הסוף. דע לך, הדבר שאנשים הכי לא אוהבים, זה אחד פזיז ומפוזר בדעתו. הוא בא לעבודה, פתאום מתעסק עם זה, פתאום מתעסק עם זה, פתאום עושה את זה. אלא אי אפשר לעשות כלום. אתם ראיתם פעם שיפוצניק כזה, אתם יודעים איזה מעצבן זה? הוא קיבל גם לעשות ריצוף, גם זה, גם זה. יום אחד הוא מתעסק עם האינסטלציה. מחרת הוא עושה שתי בלטות ריצוף, מחרת שם חתיכת ארון במטבח. מה אתה דפוק? מה אתה עושה פה? דומינו. גומר למטה את הריצוף, אחרי שעשית, לפני שעשית הריצוף, גומר את האינסטלציה. עושה ריצוף, עושה את מה שצריך באמבטיות, עובר למטבח, עושה את הכיורים, עושה את המטבח, הולך לפי סדר. מה זה פתאום עושה את זה, פתאום עושה את זה? שום עין לא תסכים לקבל את זה. שום אדם לא יקבל את המציאות הזאת שאדם חי בפיזור דעת כזה. ויש כאלה גם כן, גם בצורת הלימוד שלהם, אתה רואה שהם מפוזרים. פתאום שאלות מפה ושאלות משם ועניינים כאלה ועניינים אחרים ובורחים מהנושא. הלו, בן אדם, אתה לומד פה, תלמד רק פה. אמרתי לכם, החברות שלי פעם, הרב עובדיה נקי, השם ישמור אותו, תלמיד חכם עצום, היום הוא דיין. יאמר לי, שלפני שהתחלנו ללמוד חברות, אמר לי, בוא נקבל על עצמנו קבלה. אמרתי לו, מה? אמר לי, בוא לא נדבר דברי תורה באמצע הלימוד. אתם יודעים כמה זה אמיתי? שכאלה מדברים דברי תורה על פרשת שבוע. מה קשור עכשיו פרשת שבוע שאתה לומד עכשיו גמרא, מסכת, ברכות, ביצה, סוכה, פסחים? לא משנה מה אתה לומד. זה כתוב פה? לא? אל תעסק עם זה. אתה רוצה אחר כך להתעסק, מה שאתה רוצה. עכשיו, מה כתוב פה? שואל כעניין, משיבין לו כהלכה. תלמיד ששואל כעניין, אומרת הגמרא, הרב חייב להשיב לו כהלכה מאותו עניין. שואל בעניין אחר, גוערין בו. הגמרא אומרת, על רבי. רבי יהודה הנשיא, אחד החכמים שאל אותו שאלה. לא בעניין. רבי היה אדם גדול, רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש. כשהוא מת הרים עשר אצבעות למעלה ואמר, אני נשבע שלא נהניתי מהעולם הזה, אפילו באצבע קטנה. ביום שמת רבי, יצא בת קול ואמרה, כל מי שהיה בהלוויה של רבי מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. שמעתם מה שזה? רבי יהודה הנשיא. הוא, רבי יהודה הנשיא, רבותיי, יושב, ותלמיד שואל אותו שאלה. מה הוא שואל אותו? משהו לא קשור. רבי יהודה הנשיא ישר שולף לו את השאלה, את התשובה. אמר לו רב, לאותו תלמיד, שיננה, חכם, לא אמרתי לך, כי קאי רבי בעי מסכתא, לא תשיילה במסכתא אחריתי. שרבי עסוק במסכת אחת, אל תשאל אותו במקום אחר. למה? אולי הוא לא ידע והוא יתבייש. אתה תגרום לו לבושה. אם לא שרבי, אליו דרבי אדם גדול הוא, כספתה, היית מבייש אותו. מה אתה שואל? כל דבר צריך להיות בעניין. עוד מעט מתקרב פסח. שואלים בהלכות הפסח, קודם הפסח 30 יום. שערי משה עומד בפסח ראשון ומזהיר על פסח שני. ככה הגמרא אומרת. אומרת הגמרא, בפוסקים, דיונים, מה זה, למה זה נאמר 30 יום? אחד הפירושים זה, לעניין שואל כעניין, משיבין לו כהלכה.
שאם התלמיד ישאל שאלה עכשיו על פסח, אחד ישאל על משהו אחר, צריך לענות לזה ששואל על פסח, כי עכשיו זה זמנו. זה שואל כעניין שביל או כהלכה. זאת אומרת, שהפיזור הדעת הוא דבר נורא והיום. מה אתה מתפזר? מה אתה מתפזר? כשאתה מתפזר, יש אנשים הולכים לקניות, את רואה את המפוזרים. פתאום הוא הולך למחלקה הזאת, פתאום למחלקה היא, הלו, תהיה מסודר בראש שלך, תראה מה אתה צריך לקנות. קודם כל הוא מחפש מה בא לו לקנות, אחרי זה הוא מסתכל מה הוא צריך לקנות. לא, תגמור מה שאתה צריך קודם, אחרי זה תעשה סיבוב, תראה, אולי אתה רוצה השלמות או כל מיני דברים כאלה ואחרים שלא שמת לב עליהם. אבל למה צריך להיות מפוזר? באותי, פיזור הדעת זה הדבר הכי נורא שיכול להיות לאדם בחיים שלו. הכי נורא שיכול להיות לאדם בחיים שלו. להיות מרוכז ומפוקס, על מה אני הולך. אתם מכירים את זה? שבן אדם הולך לפעמים לקנות משהו מסוים, ובסוף הוא מגיע, הכל הוא קונה חוץ מה שהוא הלך בשבילו. אתם מכירים את זה שהאדם מחפש את המשקפיים בכל הבית בסוף עם על האף שלו? מכירים את זה? זה הכי יפה. איפה המשקפיים? זה על האף שלך. היה פעם איזה פרופסור, הלך לישון בלילה, כל פעם שהיה קם בבוקר, היה לוקח לו 40 דקות, 50 דקות, קרוב לשעה, הוא רק חיפש את הדברים שלו. אם אחד החליט להיות מסודר. הוא כתב, הנעליים, הוא לקח פתק וכתב, הנעליים, ליד המיטה, הגרביים, בתוך הנעליים. האקזמה, בתוך הגרביים. הכל הוא כתב, והעט בזה, השעון פה, זה, שם, זה, בסוף הוא כתב, ואני במיטה. אז הוא קם בבוקר, מצא הכל, אבל הוא חיפש את עצמו במיטה, והוא לא מצא. אתם הבנתם? יש פעמים שאדם מוצא הכל חוץ מאת עצמו, אתם מבינים? הכל הוא מוצא חוץ מאת עצמו. הלו, את עצמך מצאת פעם? איפה אדם יכול למצוא את עצמו? דעו לכם רק בתורה. זה הדבר היחידי, רבותיי, שיכול לתת לאדם כיוון, יישוב, דעת, קו ישר לחיים שלו, לדעת על מה אני חי, בשביל מה אני חי, ולתת לך איזון. ללכת על דברים בצורה ישרה, לא להתפזר. איך זה? לומדים את זה מהלימוד. עשית סדר בסדר הלימוד, הסדר בסדר התפילה. כל הדברים האלה, רבותיי, מעצבים את האדם מאותו ילד קטן. אספר לכם סיפור. היום זה מאוד ריגש אותי, נסעתי בדרך. יש לי קטן, קוראים לו יצחק, הוא בן 8, השם ישמור אותו. אבא, שעמם לי. אמרתי אותו, צחק, אין לי במה. ישראל, הבן שלי שיהיה בריא, שהם ביחד, שיהיו בריאים, אז הוא לא מרגיש טוב, הוא עם חום במיטה, אז הוא לבד. אמרתי לו, טוב, אז לישראל יש כזה משחק כזה, כמו טטריס, תיקח, תשחק. הוא יושן. אמרתי לו, אז תיקח, תשחק בזה. לא, אבל הוא יושן. אמרתי לו, טוב, אז תיקח. לא, זה גזל. זה גזל. אמרתי לו, מה גזל? אני מרשה לך. אמרתי, כן, אתה מרשה, אבל הוא מרשה, זה גזל. אתם הבנתם דבר כזה, ילד שלמד תורה, מה הוא מבין? משעמם לו, המשחק לידו, יכול לשחק כך שלו יושן, משחק, הוא לא ירד, תחבא בשירותים. זה גזל. הוא התחנך, הוא למד, יש גזל, הוא מפחד. אבל אבא אמר לך, לא, אבא, אבל הוא אמר, לא אמר שזה גזל, כאילו, מה אתה אמר שאלי, אבל הוא לא אמר שזה גזל. הוא מקשה עליי. מה אני רוצה להגיד? חנוך לנער, על פי דרכו גם הקסיר, אסור מנה. הכנסתי אותו למסלול, הכנסתי אותו למסילה. זהו, הוא יושב בתוך המסילה הזו. רכבת, היא שונה מרכב. רכב יכול לנסוע לאן שהוא רוצה. מסילות בלבבם. לבן אדם נהיה מסילה בלב. שיש מסילה. תראו לעצמכם, רבותיי, נהג הקטר פתאום אומר, זוז, אני פונה ימינה, נוסע לתל אביב. נאמינה, יש פה שלוותה, אתה יכול להיכנס, אח שלי, בית משוגעים. מה זה? זה רכבת, זה נוסע על המסילה, אי אפשר להסתובב. זה איך שנוסע, נוסע. מי שיש לו מסילות בלב, גם אם הוא רוצה אחרת, הוא לא יכול. זהו, אתה בתוך זה. וזה אין לטוב ואין למוטב. יש אנשים ברחוב. מה, אני חייב? מי חייב אותך? מה, אני חייב עכשיו? מה אתה חייב? עכשיו אני חייב כוסית. כוסית? הוא מדבר על כוסית, זה לא כוסית. זה שיהיה כוסית פה בבקבוק לידה, בעזרת השם. אנחנו נעשה סיום מסכת, עוד הלילה. אתם מבינים? זה כוסית. מה הוא יגיד? בקבוק? לא נעים. פותחים בכוסית, וככה, בעזרת השם, כוסית אחת לגמתי, ועוד כוסית אחת לגמתי, עד שהעולם מתחיל להסתובב, ואז מתחיל כל השמח. נכון? ככה זה עובד. מסילות בלבבם. המסילות האלה רבותו לכם לכל הכיוונים. חנוך לנער על פי דרכו, זה גם אם חינכת אותו טוב, גם אם חינכת אותו רע, כך הוא יגדל. הוא קיבל מסלול. מסלול צריך להיות ישר. מסלול צריך להיות עקבי,
מסלול צריך להיות בלי פיזור הדעת. משהו שאנחנו חושבים עליו עכשיו, רק זה. כלום, שום כלום. למה התחלתנו זה, זה זה. יש אנשים, תראו אותם לומדים. הוא בשבוע לומד את כל השס. היום הוא לומד ברכות. מחר, ביצה. מחרותיים, נדרים. שבועות, נזיר. תגידו לי רבותיי, מה יצא מהבן אדם הזה? אתם יודעים מה יצא ממנו? במקרה הטוב טבח. הוא יוכל לרבב הרבה חומרים. תלמיד חכם הוא לא יהיה בחיים שלו. עקביות, ולקחת משהו, שב עליו. תחזור עליו, תשנן אותו, תדע אותו, זה אצלך. מה שלקחת, שיהיה לך ביד. אשרי מי שבא לכאן ותלמודו, בידו. מה שלמדתי, נמצא איתי. זה נקרא עקביות. זה נקרא תורה שקונים באף. זה נקרא לא למהר. שממהרים לא מזיקים שום דבר. מה אתם חושבים? הרב משה לוי עליו השלום. מה נפטר? נפטר ילד. פתאום כמה הוא הספיק. כל נושא שהוא היה לומד, אם זה היה ריבית, אז הוא ישב כמה שנים ולמד רק ריבית. הוא לא התעסק בשום נושא אחר. ואז הוא כתב את הספרים שלו. כשהוא התעסק בשבת, אז הוא ישב כמה שנים, למד רק שבת וכתב את הספרים שלו. הוא אמר, אם אני אתפזר בדעת, אני לא יהיה מרוכז רק בנושא הזה, אז אני מאבד את זה. וכך הוא ישב. וכך גדולי עולם. אתה יכול לראות, אתה יודע, לפעמים אתה יכול להתפלא, אתה רואה, אנשים הראו עם את מרן הרב עובדיה, יושב ועוסק בנושא מסוים. היו באים, הרב עובדיה. הרב עובדיה זה כמו לשאול בהורים ותומים. זה כמו לשאול, זה כמו לשאול את התורה. אתה שואל, הוא עונה. אני שאלתי, עכשיו אני לא מונח שם. אתה לא מונח, אתה לא מונח. אם אתה לא מונח, מי מונח? אני סיפרתי לכם מה היה פעם. הרב שלמה זלמן אוירבך עליו השלום אמר לרב עובדיה. הוא יודע שהרב עובדיה זה מה שאתה שואל אותו, הוא יודע. הוא אומר, הרב, יש לי צער גדול. תשמע מה זה הצער שלהם. יש איזה רש"י בש"ס שאומר כך וכך, ואני לא מוצא את זה. הרב עובדיה עושה לו ככה, שנייה. עכשיו הוא מעביר את כל השס בראש. הוא אומר לו, אין כזה דבר, אין רש"י כזה בש"ס. שמעתם? אין רש"י כזה בש"ס, זה לא רש"י, זה לא בבבלי, זה ירושלמי, זה קורבן העדה על תלמוד ירושלמי, במסכת זה וזה, דף זה וזה, זה קורבן העדה למעלה. ההוא פה יודע? יא! אתם שומעים? פעם הרב ווזנר אומר לרב עובדיה, מאיפה אתה יודע את הדין הזה? מה זאת אומרת, איפה אני יודע? אתה כתבת בספר שלך. אני כתבתי, אתה בטוח? אומר לו, כן. אומר לו, איפה? ספר זה בשו"ת שלך, דף זה בשו"ת שבט הלוי, דף זה וזה עניין. לא מאמין, לא זכרתי שאני כתבתי את זה. הוא אומר לו, מה הוא כתב? אתה מבין מה אני מדבר איתכם? זה בן אדם שמונח יותר מהמחבר במה שהוא כתב. אתה מבין מה אני מדבר איתכם? אז הוא אומר לך, אני לא מונח שם עכשיו. מה פשוט אתה לא מונח? הוא יכול לענות לך. הוא לא רוצה להתפדר בדעת שלו. עכשיו אני פה, מה תשגע לי את המוח? איזה כיף זה לענות? שאלו את עצמכם, איזה כיף זה לענות? תראו מישהו שואל שאלה בבית הכנסת, שואלים אפילו את הרב, כולם נהיים רבנים. מותר! מותר, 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 מה קרה לך? מותר! יש להם כאלה תזוזה גם, מותר! איזה כיף זה? זה כיף לענות, לא? מה הרב אומר לך? הוא יכול לענות בשנייה? לא, אני לא מונח שם עכשיו. אתם יודעים מה זה? זה נקרא ריכוז? בשביל זה הם הגיעו לכאלה השגות. ריכוז, מיצוי של כל המוח על הנושא הזה, הוא לא מתפרז. עכשיו אתה מבין למה הוא כל כך יכול להתרכז ולהבין מה שהוא לומד. ולזכור מה שהוא לומד. כי אתה רק עם זה. כשאדם מתפזר, פתאום הוא מסתכל שם, פתאום... אתם יודעים, פעם אמר אחד מגדולי ראשי הישיבות, הוא היה לומד עם התלמידים שלו, שיעור. הוא היה מרוכז כל כולו, היה לו ריכוז מפחיד. פתאום הוא שומע את התלמידים מברכים. שכוחו וגבורתו מלא עולם. מה אתם עושים? היה רעמים. התביישו לכם! מה? איך אתם שמעתם רעמים באמצע הלימוד? אני לא שמעתי כלום! אם אתם שומעים, סימן שאתם לא מקשיבים לי. שמעתם? אני לא שמעתי רעמים! הוא לא שמע. הוא היה מרוכז פה. הוא בפנים. אין לו פיזור הדעת. הרב עובדיה יושב לומד. יכולת לעמוד לידו, היו סיפורים שאנשים עמדו לידו שעה, לא רק הרב עובדיה, מלא גדולי עולם. לא הרגישו שהיו לידם. אין לו פיזור הדעת.
הרב אומר לתלמידים, אתם שמעתם רעמים? איך שמעתם רעמים, ריבונו של עולם? איך אתם שמעתם את הרעמים? אני לא שמעתי כלום. אתם שומעים לי רעמים באמצע הלימוד. אז אמר פעם אחד, אז הוא אמר להם, הראש שיבה, אני אגיד לכם. הגמרא אומרת במסכת סוכה, על רבי יונתן בן עוזיאל, שהוא היה התלמיד הכי גדול. ומה הוא היה? כתוב שמה, שהוא, עוף שפורח מעליו, מיד נשרף. כל עוף שפורח מעליו, מיד נשרף. זאת אומרת, מרוב לימוד תורה שהיה לו, שהיה כמו נתינתה מסיני, היה לו מעליו כביכול אש רוחנית, העוף שפורח נשרף. הוא אמר, רבי יונתן בן עוזיאל, עוף שפורח מעליו, מיד נשרף. אתם, שאנחנו לומדים תורה, כל עוף שפורח, מיד אתם נשרפים. מי זה? מי הגיע? מי בא? מה המידה של הנעליים שלו? שמן, רזה? מה הוא רצה מהרב? מה אתה? יושב לומד, כל מי שנכנס צריך לדעת למה בא ואיך הלך ומה הוא עצה ומה הוא היה. הוא תרם? הוא לא תרם. כמה הוא תרם? נראה עשיר, לא יש לו לוק. מה אתה? תתעסק בתוך הלימוד. הלו! ככה אתה תצא בטטה, זה מה שתצא, לא יצא לך כלום. תלמד, תתרכז במה שאתה עושה. וזה לא משנה, זה גם בעבודה, זה לא משנה איפה, בפרט בלימוד תורה. בעבודה, אדוני, כל השעות שלך קנויות לבעל הבית, תהיה נאמן. הוא משלם לך משכורת, כל שנייה שאתה גוזל לו, אתה גנב. תעשה את העבודה בצורה הכי טובה שיכולה להיות. תהיה אדם נאמן, תרוויח. תרוויח את הכסף שלך ביושר. קבל כסף ביושר? רבותיי, שאנשים קבלים משכורת סוף חודש. בתוך הכסף שלהם מלא גזל. בוא נה, אני לא גנבתי כלום. תגיד לי, כל שעות העבודה מילית? בתוך העבודה, כמה עשית דברים שאסור לעשות, דיברת בטלפון, בזבזת הזמן של בעל הבית? גנב. תרצה, לא תרצה, זה הלכה בשולחן ערוך. אתה גנב. יש לך ביד שלך כסף של גניבה. אתה מתפלא אחר כך למה לך ברכה בכסף? אל תשאל שאלות. למה אתה מסתכל החוצה? תתעסק בעבודה שלך. אבא חילקיה לא היה אומר שלום לאנשים באמצע העבודה. אבא חילקיה. עוברים לידו, אומרים לו שלום, הוא לא עונה להם. למה? היה אומר, בזמן שאני אומר להם שלום, זה גניבה של הזמן של בעל הבית. מה? שלום? שלום. גם שלום זה גזל. שום דבר. בעבודה לא עונה לאף אחד. אתם יודעים על מה אני מדבר איתכם? זה טורף. עצוב אותך, הוא פנאט. הוא לא פנאט, הוא אמיתי פשוט. שמעון ברוך היה מאוד פנאט, אתם יודעים? פנאט, חבר לך על הזמן. לא כדאי לך לפגוש אותו, הוא מזכר עליך גם עצמות ישר. מה זה פנאט? פנאט זה אמיתי, מה זה פנאט? מה זה המילה הזאת? תראה לעצמך אחד בעל הקופאית, סוף החשבון, 955. אתה תהיה פנאט, תקחי 900. אני מפגר את זה, תגיד לי, 955 ו-30 אגרות, גם את ה-30 אתה תביא. ננסה להגיד למישהו בתחנת דלק, בלי 30. בתחנת דלק של אבא שלי? אם אתה לא תשלם לי את זה, תהיה לך 30, 50, 100 איש עוברים לי פה ביום, כל אחד יוריד לי 30 אגורות. אתה יודע כמה כסף? בסוף אני הולך הביתה, אני צריך לשלם גם לבעל הבית, לא רק לקבל כסף. אז מה עשיתי בזה? מה, אני באתי לפה לשלם? באתי לקבל כסף לעבוד. הרי בסוף היום מסתכלים על כמה דלק מכרת, עושים חשבון, זה הכסף שצריך להביא. חסר לך, תוציא מהכיס שלך. אין מה לעשות. אז מה? אז אתה רואה זה בתוך 30 אגורות, ובשבילו זה 300 שקל, 3,000 שקל, וכן על זה הדרך. בעל הבית אין לו פועל אחד, יש לו עשרות פועלים. דין פרוטה כדין מאה. כשאנחנו נסתכל על דברים ככה, אנחנו נקבל פרופורציות אחרות. אדם שהולך בקו ישר, הקו שלו ישר לאורך כל הדרך. תדעו לכם בכל דבר שהוא עושה. ויהי דרכיו לדוד לכל דרכיו משכיל, והשם עמו. השם עמו שהלכה כמותו בכל מקום. דוד המלך הלך עם קו ישר. לא משנה מה, למה ואיך. מה שהיה צריך לעשות תמיד היה עושה כרצון השם יתברך. היה הולך עם הקדוש ברוך הוא. בדיוק מה שצריך, קילל אותו, אמר השם, אמר לו, קלל. על כל, לאורך כל הדרך, רדפו אותו, היה נרדף, כל הזמן היה עם הקדוש ברוך הוא. לא זז, לא יצא ידו מתוך ידו של, מתוך ידו של הקדוש ברוך הוא. אז אדם צריך להיות מפוקס על מה שהוא עושה, לקחת כל דבר שהוא עושה בצורה רצינית. בפרט כמו שאנחנו אמרנו, שזה בלימוד התורה. עושה דברים בצורה נכונה. אתה הולך וגודל, הולך ומצליח. אבל חס ושלום שהאדם עושה את זה ככה, אין ולא ורפיה בידי. ככה, 50-50. אז מה הפלא שהתוצאות הן כמו שהן נראות? אל תצפה לי יותר ממה שאתה עושה, כי אתה באמת לא עושה. זה לא נקרא לעשות. דרך ההכנה, הוראות, מי שפיקשש בהוראות הכנה של אוכל, שלא יבוא בטענות. מה היית עושה את כל ההוראות כמות שהן? אתה יכול להתלונן אולי. שאתה עובר על ההוראות. מי שעובר על הוראות יצרן, לא יכול לבוא להתלונן לבקש אחריות, כי אתה מעלת במה שנתנו לך. תעשה כמו שאמרו, אז אתה יכול להתלונן.
לכן על זה הדרך, רבותיי, זה בכל הדברים כולם. כל הדברים כולם. זה בבית, בשלום הבית של האדם. אדם לא מפוקס במה שהוא צריך לעשות בבית שלו. הוא לא עושה את הדברים בניחותה. הוא לא מתייחס למה שצריך להתייחס. תעשה את הדברים כמו שצריך, אז הכל יהיה בסדר. תן את הדגש לכל דבר שצריך בזמן שלו, לפי העניין שלו. אז יש לך ממילא, בעזרת השם, לא יהיה טענות. האישה מצידה, אותו דבר לגבי הבעל, שים את הדגש על מה שצריך, והיא תדע מה מפריע לבעלה, מה לא מפריע לבעלה. כמו שהרמב״ם כותב, תתרחק מדברים שמצערים את הבעל שלה, ותתרחק לדברים שהוא אוהב. ככה זה מאחד כוחות. וזה הבניין של החיים שלנו. אל תתפלו היום שהרחוב נראה כמו שהוא נראה. אנשים נמצאים בפיזור דעת נורא והיום. פיזור דעת שאין דוגמתו. אין להם סדר, אין להם כלום, אין להם ערך, אין להם... הכל על הבבלה, הכל... עכשיו ישבו אצלי במשרד, בקבלת קהל. סיפרה לי איזו אישה. הבת של אח שלה, בילדה בת 14, הולכת לעשות שינוי מין. מה לעשות, הרב? ילדה בת 14. והיא עוד לא עשתה את זה, והיא בוכה עם מישהו מדבר איתה היום בלשון נקבה. צריך להגיד לה, אתה רוצה? זאת אומרת, אמרתי לה בטעות, את, היא בכתה, הייתי צריך שעה לדובב אותה, צריכה לדובב אותה מזה שירד לה דם כבר מהעיניים. איך אמרתי לה, את? תגידי לי, אתה. אתה רוצה? אתה רואה בחורה עם קוקו, אתה רוצה? אתה רוצה בוקס? אז עזוי. אבל היא מסכנה. ילדה מסכנה. היא רצתה להתאבד, היא אמרה לי. אמרתי, גם לא תספר את זה, הייתי יודע את זה. היא רצתה להתאבד. אז מה היא חושבת? מה היא חושבת? היא לא תתאבד, אז היא תברח. מה הבריחה? אני אהיה בן. מה אתה חושב שתהיה בן, אז לא תקחי את עצמך איתך? כאילו, מה פתאום תהיה מישהו אחר? שלום. סליחה, שושי, מהיום אני שלמה. אל דברי איתי יותר, שמעת? מה העניין עם שלמה? הכל דבר שני. איך? שור, שוליים, כיף, כפליים, נען, עליים, הכל בסדר, שלמה. זה מה שייתן לך חיים, בלבולי מוח. זה לא זה. אמרתי לה, אתה יודע מה חסר לה? אני אגיד לך מה חסר לילדה הזאת. חסר לה חום ואהבה. היא לא קיבלה את זה בבית, היא מנסה למשוך תשומת לב. היא ניסתה להתאבד, אמרתי להם, והיא סיפרה לכם את זה. למה היא מספרת את זה? אתם מכירים את זה? מישהו מספר לך, תפושתי, תפושתי, אני הולך להרביץ לו. מה, למה אומר לך תפושתי? כי הוא לא יכול להרביץ לו. תפושתי, מה תפושתי? גם מי, מה היא, בשביל מה היא מספרת? תלכי תעשי, בשביל מה את מדברת? היא רוצה שאתה תגיד לה לא לעשות, אבל מה היא רוצה? למה? מה קרה לה? היא רוצה שיעטפו אותה, היא לא קיבלה חום ואהבה. כן, היא לא קיבלה חום ואהבה מההורים שלה, אם שלה חולה, אבא שלה עובד. אמרתי, עכשיו הבנתי את כל הסיפור. אמרתי, אל תדברו איתה על זה בכלל, אתם רוצים להצליח? אל תדברו איתה על זה בכלל. קחו אותה, תעטפו אותה בחום ואהבה, בלי סוף תראו שהיא תרד מהסיפור הזה. היא תדבר איתה כלום. ומה לגבי לקרוא לה בשם של אתה? אמרתי, תגידי לה, אתה, מה שלומך, איך אתה מרגיש, אתה רוצה להניח תפילין, אתה רוצה לגדל שפה, מה שאתה רוצה, מה שהיא רוצה. הכל, תהיו איתה ביחד באותו סירה, אין שום בעיה. אני רוצה לספר לכם סיפור של רבי נחמן מברסלב, עליו השלום שמו סיפור, שזה דומה לסיפור הזה, למציאות הזאת, וזה ייתן לנו תמונה באמת. אנחנו לא צריכים למהר לשום מקום, אנחנו ממהרים. לא, בואו נוציא אותה מזה עכשיו, זה לא נכון, זה ייצור אנטי. אתן לכם דוגמה. יש סיפור האינדיג, שמעתם פעם על סיפור האינדיג? רבי נחמן מברסלב עליו שלום מספר שהיה פעם איזה בן מלך אחד שהשתגע. הוא החליט שהוא נהיה קוקוריקו. אתם יודעים מה זה קוקוריקו? הוא נהיה תרנגול הודו. אה שלום, תרנגול הודו. אתם מכירים אותם? תרנגול הודו שגדולים. אתה אומר להם, מתי פורים? עושים לך פורי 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 פורי. אז תרנגולי הודו הם גדולים. אז הוא המשוגע הזה החליט שהוא תרנגול הודו, בן של מלך. הוא עושה ככה, נכנס מתחת לשולחן, הוא לא יושב על השולחן, מה נופל מהשולחן? הוא אוכל. מלקט, אבא שלו אומר לו, בוא, אני תרנגול הודו, אל תדברו איתי. מה עושים? כלום. זורקים לו אוכל מתחת, פדיחות, אבל אין מה לעשות, הבן אדם משתגע. המלך מחפש מישהו שיעזור לו, כלום, באו רופאים, באו פסיכולוגים, פסיכיאטרים. הם לכו מפה, אני תרנגול, מה אתם משגעים את המוח? קיצור, אני אזדרז עם הסיפור הזה קצת, הוא סיפור די ארוך. המלך רואה שאין לו מה לעשות, הוא מפיץ שמועה שמי שיבוא ירפא את הבן שלו יקבל מה שהוא רוצה. בא אחד אומר, אדוני המלך, אני מוכן לרפא את הבן שלך בתנאי אין שאלות, אתם לא שואלים עליי כלום, אל תקשו עליי קושיות, מה שאני עושה לא לדבר, מה שאתה רוצה תעשה. המלך רואה, יאללה בכתי, כמו שאמר אחיש מלך גד עשר משוגעים, אני היה משוגע, אני היה שתי משוגעים. ההוא בא, התכופף מתחת לשולחן, עושה לו קוקוריקו!
מלך אמר, רואה עליי, עוד תרנגול אחד בבית. אבל הוא אמר לו, ישתוק. בא אליו, עושה לו, קוקוריקו! הוא עושה לו, קוקוריקו! מאיפה אתה? הוא אומר לו, אני תרנגול הודו. הוא אומר לו, אני תרנגול הודו. איפה אתה נהיית תרנגול הודו? הוא אומר לו, שתוק, אני הייתי פה לפניך. הוא אומר, מה פתאום? לפני שאתה היית פה, אני כבר הייתי פה. מה פתאום? כן, פתאום. אתה יודע מה, עזוב, בוא נראה, בוא נהיה חברים. מה אתה, כיף לך להיות לבד? בוא נהיה ביחד. וואלה, יצא טובה. קוקוריקו, קוקוריקו. עכשיו הוא שומע שם, מסכן, יאללה, חור בראש. זה צועק קוקוריקו מפה, זה משם. הלאה, ואיך אני יוצא משוגע. קיצר, זורקים להם אוכל, הם אוכלים ביחד, הוא נותן לו, הוא נותן לו. עובר יומיים שלוש, הוא מתנהג כמו תרנגול בדיוק כמו אחרי יומיים שלוש, הוא אומר לו, תגיד לי, מה, אנחנו מטומטמים? למה, מי אמר תרנגול עוד, הוא חייב להיות מתחת לשולחן? תגיד לי, אולי תרנגול יכול גם לשבת על כיסא? מה אתה אומר? הוא אומר, כן, בוא נשב על כיסא. שבים על כיסא, אבא שלו נגנב. קוקוריקו, תביאו אוכל! אחרי כמה ימים, לא, תגיד לי, מי אמר שתרנגול עוד, הוא חייב לאכול דווקא ככה? אולי נאכל מתוך צלחת, מה אתה אומר? נהיה תרנגול מטורבן. הוא אומר, וואלה, אתה צודק, בוא ננסה. בקיצור, רבותיי, כל יום הוא הוסיף לו משהו, עד שהוא נהיה רגיל לחלוטין. הוא אומר לו, אל תשכח בחיים שלכם תרנגולים, אה? אל תשכח. בקיצור, הוא נשאר רגיל, אבל כל החיים חושב שהוא תרנגול, אבל תנהג רגיל. אומר, ככה הצלחתי. המלך אמר לו, וואלה, עדיין כמוך. אמר לו, עכשיו צריך לשלם לתרנגול. לקח חבילה והלך. אבל אתה, יש כאלה אנשים, צריך להתנהג איתם כמוהו. תהיה כמוהו. תן לו להרגיש משהו. אתה, הכל בסדר. לאט לאט. אמרתי פעם. מה הבעיה? אני חילוני, תהיה חילוני. מה, יש איסור מדאורייתא, יש תורה של חילונים? אסור לחילוני להניח תפילין. בוא נהיה חילונים, מניח תפילין, מה אתה אומר? זה במודה עכשיו. מודה, וואלה, יש לך תפילין של נייק? כן, יש לך תפילין של נייק עם ויח שלי. קח תפילין. אחר כך, מה דעתך? מה, חילוני שומר שבת. מה, יש בזה בעיה? לא, זה עכשיו במודה, מודה, מודה. מה אתה אומר, חילוני לומד תורה? מה, כמו שלומדים אלגברה, עכשיו חילוני לומד... בקיצור, חילוני לומד תורה, חילוני צריך להתפלל שלוש תפילות ביום, רבותיי, אני חילוני לומד תורה, חילוני שומע שלוש תפילות ביום, חילוני שמשתדל לשמור שבת, כולנו חילונים. מה הבעיה? זה מה שעושה? אין בעיה, תקרא לעצמך חילוני, אבל תעשה מה שצריך. ככה יוצאים מהאינדיג. רבותיי, בואו נצא מהדמיונות של התרנגול עוד ונתחיל לחיות ולהיות בני אדם. נדע שלא הולכים כל דבר בול, נגד. שרו מהר מן הדרך, רבותיי, דעו לכם, הנפילה הגדולה של האדם זה בגלל מהיר, בגלל הפזיזות, בגלל אי מחשבה. שאנחנו נחשוב יותר ונתבונן יותר על המעשים שלנו. ונלך צעד אחרי צעד ושעל אחרי שעל, אבל בהתמדה אנחנו נראה הצלחה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יהיה איתנו. זכה אותנו באמת ללכת בדרך הנכונה. זכה לגאולה שלמה וקרוב, אמן ואמן.